רגעים כל כך שמחים, כל יצור הוא מיוחד, אוהבים כאן כל אחד. מול חורשי המזימות תמיד נדע מה לעשות, בלי שום פחד נתגבר, כמו כוכב רחוק זוהר. גם הגשם יחלוף ואת הצרות יסחוף, אם נפעל ביחד, כן ביחד, הכל כבר יסתדר. חיש מהר, 1, 2, 3. הכל נראה כמו מוזר, עם החברים נפתור כל דבר. אם יש בעיה, הקשב ללבך ותדע שאנחנו איתך. צעד צעד כך נתקדם, עד שכל חלום מיד יתגשם. אם יש בעיה, הקשב ללבך והקשת תזרח בשבילך. האצטרובל המסתורי, חלק ראשון. המספר שאליו הגעת חסום למספרך. אנא אל תתקשר שוב. הוא חסם אותי! וולפגנג, איך יכולת? מאסטר, יש לי חדשות נפלאות! מאסטר, יש מטר מטאורים הערב, ושמעתי את ברמבל מדבר על המקום הכי טוב לצפות בו. אז מה? מאסטר, בוא נלך לצפות בזה יחד. אנחנו יכולים ללכת יחד, בבקשה. אין סיכוי, זה מטופש. בוא נלך, בבקשה. אתה מוכן לעזוב? יהיה כל כך כיף. בסדר, טוב, אני אבוא. רק עזוב אותי. מעולה. אתה שיקרת לי? השידור הישיר הזה מגיע אליי מדבורת הריגול שלי. זה מספיק טוב. המספר שלך עדיין חסום. אנא אל תתקשר שוב. אם תביע משאלה כשכוכב נופל, שמעתי שכל המשאלות שלך התגשמו. הלוואי שזה היה נכון. כוכב נופל! אחד פגע בנו! מהר, תברח! מרפית, מה זה היה? איבדת משאלה רעה? לא. המשאלה שלי הייתה שנצא החוצה יחד ונראה את מטר המטאורים. מה קרה כאן? בוא נלך, תהיה ערני. וואו, זה אצטרובל עצוב. אני יכול לקחת אותו איתי? נראה לי שאחזור אחר כך. זה לא אצטרובל הענק? איך לכל הרוחות הוא הגיע עד לכאן? לאן הוא נעלם? אני זוכר שהוא נפל לפני דקה. אני חושב שאני משתגע. אוי ואבוי. מה אתה אוכל שם? אתה הולך להתחרט על זה. אתה תתחרט על זה. היי ויק, אני לא חושב שהתפוחים האלה בשלים. אתה לא מבדיל בין תפוח בשל לתפוח בושם. זה מצוין, צאו לי! וורן? אצטרובל מפלצתי? זה נשמע מטורף, נכון? מפלצת האצטרובל! אז היא אמיתית. מה אם הייתי מאלף את מפלצת האצטרובל ומלמד אותה תעלולים? זה הסיכוי שלי להתעשר מהר. חכה רגע, ויק, למה אתה צוחק? תישארו כאן, אקשן.
אאו! למפלצת יש צבא, אנחנו אבודים! בסדר? וורן! וורן צריך לנוח בינתיים, אה? הוא חזר לך! אוי, לא, אל תאכלי אותי! לא התקלחתי שנה שלמה! אל תאכלי אותי! אולי זה היה רק סיוט. זה האצטרובל! וורן, מה קרה? מפלצת האצטרובל כאן! איפה היא? אני חושב שבעטתי אותה לסתם! נו באמת, זה לא בדיוק הזמן לזה. היא יכולה להיות בפנים. בגלל זה שתיתי את כל הדבש הטעים הזה. מה? היי, חכה רגע אחד, אני אקח את זה. אני אעזור לכם! הנה הוא. אוקיי, בואו נראה ממה הוא עשוי. אל תעשה את זה! זה מרפיץ! מה אתה עושה כאן? מה תכננת לעשות עם האסטרובל הזה? הרגליים שלי קפואות! קדימה! היי! אנחנו תקועים. אז מה לעשות? נדלג. נצטרך להתקדם יחד. זוז! חכה רגע! ברמבל, למה לא זזת עכשיו? אני שכחתי לזוז. עצור, פיט! איך אתה מעז להבהיל אותי ככה? אני אראה לו! מר פיט! מה אתה ורק זוממים? אתה חושב שאני אגלה לך? אני לא טיפש! אוקיי, למה הדבר הזה נועד? תחזיר לי את זה! היי, בשום אופן. אתה ביקשת את זה, אז זום מיד! תפסיק את זה! לאן הם הלכו? עזוב את זה! זה שלי! איפה אתה? הנה הוא. זהירות! 5, 4, 3, 2, 1. הצלחתי! וורן! תפוס את האצטרובל! לקחתי ממך את יכולת הטיפוס שלך, הודות למתקן הזה. מרבית! ברמבל, ברייר, אני לא יכול לטפס על עצים יותר! זה הרגע! נו כבר, חבר'ה! אולי תעזרו לי כאן קצת עם זה? תחזיקו חזק! אני מגיע! נו באמת, מה כל כך מצחיק? וורן דגדג לי את הגב. אני ניסיתי לתפוס את מר פיט, אבל לא יכולתי לטפס בכלל! איזה מזל היה לי! הסילון שלי מקולקל! תחזור מיד הנה! לעצור שם! נו כבר,
תמשיך לעבוד! נתראה אחר כך! קדימה, תישארו קרובים אליי. איבדתי את היכולת שלי לטפס לתמיד? איך אני אגיע לאצטרובלים שלי עכשיו? מחק היכולות הזה, הוא בטח אחת ההמצאות החדשות של דוקטור אקס וקטור. בהחלט, הוא בטח זומם משהו רע. תחזיק מעמד חבר שלי, אנחנו נמצא פתרון. כמעט שם, עוד מעט נגלה. זה בטח המקום. הכניסה למעבדה של רקס. מדע בשבילי, מדע בשבילך. סיסמת כניסה חדשה. המעבדה שלו הייתה ביער, ואז היא הייתה בתוך ההר. אני חושב שהמעבדה שלו ניידת. כמה מתוחכם. מדע בשבילך, מדע בשבילי. זו הייתה הסיסמה, למה זה לא נפתח? זה עובד. עכשיו אני עצבני. רגע, זה לא היה מדע בשבילי, מדע בשבילך?